מחר בערב נכנסים לראש חודש אדר, וכן, אנחנו יודעים שאחד מהחגים החזקים של השנה זה חג הפורים, וגם כן כל החודש אדר בעיקרון, זה חודש שלם שכל כולו מלא שפע, ברכות, שמחה ואורות. אז זה חודש שלם שאנחנו גם מחר בערב נכנסים אליו, וכתוב בספרים הקדושים שמרדכי ואסתר הצליחו לפעול, שהימים האלו הם ימים באופן מסוים החזקים ביותר בשנה. בגלל שהם עשו את זה בעצמם. זאת אומרת שיש ימים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את השנה, הוא ברא ימים, תחנות, שבימים האלו יש מלא אורות ושפע שיורד לעולם, אבל פה אנחנו עשינו את זה. עם ישראל, מרדכי ואסתר, הם הכינו את היום הזה וראו שבשמיים הסכימו על ידם. עכשיו כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, דבר נפלא. הוא אומר לנו, אנחנו כולם מכירים שהגמרא אומרת שיש דמות יצר הרע, שהוא השטן, שהוא מלאך המוות, זה שלושה חלקים בדמות אחת. היצר הרע, אומרת הגמרא, זה האחד שבא ואומר לבן אדם, תעשה ככה וככה, משכנע אותו. אחר כך הוא הופך להיות השטן מלשון מסטין. הוא עולה בשמיים, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה את הילדים שלך, תסתכל מה הוא עשה, איך הוא עשה, ולבסוף, אומרת הגמרא, מבקש להמיתו. זה אותו אחד, הוא פשוט משתנה. זה היצר הרע, הוא השטן, הוא המלאך המוות. עכשיו יש יום אחד בשנה, שטן גימטריה 364. יש יום אחד בשנה שהוא לא עובד. הוא לא יכול להשתין, לא יכול לקטרג על עם ישראל. איזה יום זה? יום כיפור. לכן יום כיפור זה יום מאוד חזק. זה יום שהקדוש ברוך הוא אומר, שמע, לא משנה איזה חובות, איזה דברים, מוחק לך. ואומר רבי צדוק הכהן מלובלין, שמרדכי ואסתר פעלו, נכנסו לפרוגרמינג של הבריאה, והצליחו לפעול שפורים יהיה אפילו יותר חזק מיום הכיפורים. מצד מה שאתה יכול לפעול, מצד המסוגלות של היום, אפילו יותר חזק מיום כיפור. עכשיו, איך זה עובד? הרב זמיר כהן מסביר דבר מאוד עמוק ומעניין. הרי בסוף היום כל אחד שואל את עצמו, הגמרא אומרת, השולחן ערוך פוסק, שפורים אדם חייב להשתכר עד דלא ידע בין מי ברוך ומי ארור. נכון? כולנו מכירים את ההלכה הזאת. ואנחנו גם יודעים שאצל עם ישראל להיות שיקור, אצל הקדוש, זה דבר סנוי ומשוקץ אצל הקדוש ברוך הוא, אדם שהוא שיקור. אז איך הדברים האלו מסתדרים? איך הם באים בקנה אחד? מסביר הרב זמיר יסוד מאוד עמוק. הוא אומר, הרי מלאך, לא משנה איזה מלאך שלא יהיה, יש לו פרוגרמינג, אין לו בחירה. מלאך הוא עומד, הוא לא עולה והוא לא יורד. הפרוגרמינג של המלאך זה שברגע שהוא מבין שאתה איתו, הוא מניח אותך. אז בפורים אתה בא ואתה שותה ואתה נהנה ואתה שמח ואתה רוקד, אז מה השטן אומר? הוא אומר, הנה זה אחד מהחבר'ה שלי, הנה הוא בא, מזכיר לו את כל המסיבות ואת כל הבלגן, אבל זה לא ככה. בגלל שפה אתה שותה, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך לשתות. אז אתה בעצם נכנסת למחנה שלא נקרא לזה, ועכשיו אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, אתה מתפלל, והדברים עולים. אף אחד לא מסטין על התפילות שלך, אף אחד לא עוצר את התפילות שלך. לכן יום הפורים זה אחד מהימים החזקים ביותר בשנה, אם יודעים איך להכין את עצמנו ליום הזה. זאת אומרת, כל הנושא של השמחה והריקודים והשתייה והסעודה, זה דבר שאם אתה עושה אותו נכון, אתה יכול להפוך לעצמך את כל השנה כולה. אבל זה לא רק פורים, אלא מה? אלא כל החודש אדר. כל מה שאתה עושה בחודש שמשמח אותך. בא לך ללכת ג'טסקי עם חכם יעקב, ויקח אותך לטיול, לקח אותי עם הילדים שלי בגיל 5 ו4, עשה לנו בלגן שמח. אומר, מצווה איקה. מה זה מצווה איקה? יש מצווה בדבר. אם יש דבר שעושה לך טוב ושמח אותך, כיף, אתה נהנה, וזה בקדושה, זה בסדר, זה לא משהו פסול, אז בחודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. לכן, כידוע, דיברנו על זה בעבר, היו הרבה גדולי ישראל, רבנים ענקים, שכל לילה היו אלה מנהג בחודש אדר, ממחר בערב, עד סוף החודש, מה לעשות? כוסית יין. יש אלו שלא אוהבים יין, בסדר, קחו ערק, כן, למרוקאים שלנו, קחו ערק. מי שלא רוצה, אפשר גם וויסקי, אפשר גם משהו שקצת ישמח את הלב, בגלל שיש עניין להיות כמה שיותר שמח, והיותר שתעבוד על השמחה שלך בחודש אדר, היותר שאתה תזכה לאורות והשפע שבא בחודש ניסן. כמו שרואים בגמרא, הגמרא אומרת שכתוב, שמנכנס אדר מרבים בשמחה, רש"י כותב, זה לא רק אדר, אלא ימי אדר וניסן.
זאת אומרת שרש"י ממקד אותנו שכל המערכת של השמחה שאנחנו בונים זה חודשיים, זה עלייה לעלייה, עד שאתה מגיע לליל הסדר, נותנים לך 4 כוסות, אתה אומר זהו, אני כבר בגאולה. כוס החמישי של אליהו הנביא, זה כבר, בעזרת השם, אנחנו בתקופה מאוד מסוגלת, גם כל מה שקורה בעולם, כל הבשורות טובות שאנחנו מקבלים. כל יום אתה פותח את החדשות, אתה אומר, אולי הרב ארוש, הוא גזר עם השיר שלו עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, ואתה אומר, מה זה הדברים? אתה רואה, כל יום פותח את החדשות, חיוך ועוד חיוך. אתה אומר, השתבח שמו לעד, איך דברים משתנים. יש דברים קשים שקורים, אבל אפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה רואים איך הקדוש ברוך הוא עושה מהלכים, ואנחנו כמובן נדבר על זה היום בשיעור. אז ככה, מטרה של השיעור של השבוע הבא, וגם אחר מכן יש לנו 3 שבועות עד פורים, זה להכין את עצמנו לחג הפורים. היותר שאתה בא מוכן, יותר שאתה עובד על עצמך, יותר שאתה יכול לזכות לקבל את האורות של היום הזה. זה יום כל כך מסוגל וחזק, חבל סתם, אתה יודע, לבוא לאיזה משתה, להשתכר ולהירדם. חבל. אתה יכול ביום הזה להפוך לעצמך את זה, ונהפוך הוא. אז כל המהות של היום זה להפוך. אם כן, אז בואו נלמד איך עושים את זה. אז לאט לאט אנחנו כולם מכירים לפחות את הפסוק הראשון של מגילת אסתר, כתוב, ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש. כולנו מכירים את הפסוק מפורסם, מוכר, כולנו מכירים את הפסוק הזה. ויש ספר, אור המאיר, הוא שואל, חוקר, אנחנו ניכנס היום קצת עמוק, אז תשתדלו לאחוז ראש, בכוונה לא מביאים לפה כל מיני בקבוקי ערק וכאלו. אז כתוב בספר, הוא חוקר, הוא אומר, שמע, ידוע על פי הפנימיות של הדברים, כל העולם נברא בשביל עם ישראל. אנחנו המיעוט של המיעוט עומדים במרכז, וכל דבר שאתה רואה שקורה בעולם, המלחמה בין רוסיה, אוקראינה, סין, טיואן, כל הבלגן, זה איכשהו קשור אלינו. זה יתגלה. אבל אם הכל קשור אלינו, יש שאלה גדולה שצריך לשאול. למה? הרי זה נח, נכון? כתובים, אסתר זה חלק מהכתובים. התנ"ך כולו נכתב ברוח הקודש. כל התנ"ך נכתב ברוח הקודש. אם כן, למה קוראים לימים האלו ויהי בימי אחשוורוש? אחשוורוש הוא היה מלך הפכפך. האדם הזה, אומרת הגמרא, הוא היה לא יותר גרוע, לא יותר טוב מהמן. שתיהם היו באותו עצה, אותו תפיסה. המן הציע לו כסף, שאמר, אין בעיה, תהרוג את כל היהודים. אין שום בעיה. שברוך השם, איך אומרים, באה אישה, בנתה אותו כמו שצריך, הפכה לו את החיים, סדרה לו את הכל. אישה יכולה לבנות, אישה יכולה להרוס. אסתר המלכה הצילה אותו. מלהיות אחד מהדמויות הכי גרועות בכל ההיסטוריה, אחשוורוש הוא עכשיו כזה סוג של פרב. בגלל האישה הזאת, הצדקת הזאת, אסתר המלכה. יש לי נגיעה אישית, יש לי, הבת שלי קוראים לה אסתר. אבל, אז מה שאנחנו צריכים להבין, זה למה כתוב ויהי בימי אחשוורוש. לא היה עדיף לקרוא לזה ויהי בימי מרדכי, ויהי בימי אסתר, לייחס את הימים לצדיקים ולא לרשעים. הבנתם את השאלה? ואתה פותח את המגילה, ויהי בימי אחשוורוש. אם זה נכתב ברוח הקודש, זה אומר שהקדוש ברוך הוא חתם על זה. הוא אומר, ויהי בימי אחשוורוש. אז למה? הוא שואל את השאלה, הוא חוקר את הנושא הזה, והוא מתרץ על פי דברי הזוהר הקדוש. יש זוהר שמובא שכל המושג של ימים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא גם ברא את המושג זמן. יש זמן, יש מקום. time and space, נכון? אז בזמן יש ימים. והזוהר כותב שכל יום הוא צריך לגלות את הבורא עולם עוד יותר. זאת אומרת שכל יום שעובר בבריאה, התפקיד של היום זה איכשהו לגלות את הבורא עולם. עכשיו, מי אחראי על הדבר הזה? עם ישראל. עם ישראל, אם הם באליינמנט גמורה עם התפקיד שלהם בעולם, הם בעצם מפיצים את האור של השם בעולם. ואז כולם מכירים, וזה, הכל יקום עומד על הרגליים. מה קורה, אומר הרב פה, ברגע שאנחנו לא עושים את התפקיד שלנו? אז השפע והגילוי הזה עובר, אבל איך זה עובר? דרך אומות העולם. אז לכן כתוב, ויהי בימי אחשוורוש. וככה הוא כותב שהיה בימי נבוכדנצר, ככה היו בכל המלאכים של ההיסטוריה, שרגע שהקדוש ברוך הוא נותן להם כוח ושפע, זה בגלל שבאותו זמן אנחנו לא עמדנו בתפקיד שלנו. עם ישראל לא עשו מה שהיו צריכים לעשות, ולכן הימים האלו מיוחסים לאחשוורוש, בגלל שדווקא על ידי אחשוורוש שמלך על 127 מדינה, בסוף מה קרה? העולם מבין שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הוא מלך חי וקיים,
הוא מאחורי הקלעים עושה הכל. אבל דרכו זה קרה. ואם אנחנו נחשוב על זה, נסתכל על ימינו אנו, זה דברים כל כך ברורים, אנחנו מסתכלים איך דרך העולם שם השם מתקדש. אנחנו הסתכלנו, הלכנו עכשיו לתקופה מאוד, מאוד האמת טובה לעם ישראל. שוב פעם, אנחנו רואים איך שהמנהיג הגדול ביותר בעולם בא ותומך בנו, ודרך הדוד הגדול אמריקה, פתאום עם ישראל כביכול מקבלים כוחות. אבל זה לא צריך להיות ככה. אבל זה מה שקורה. הקדוש ברוך הוא משתמש, כלומר, אם עכשיו היה עוד ספר בתנ"ך, היו כותבים, ויהי בימי, מה היו כותבים? טראמפ, נכון מאוד, יפה מאוד, זה מדהים. אם היה עכשיו היו צריכים לכתוב באורח קודש, היו לא מייחסים את הימים למנהיג ישראל, בגלל שעדיין השפע לא יורד דרך עם ישראל. אנחנו עדיין מקבלים את התמיכה ואת הכוח מהדוד הגדול אמריקה. אבל זה לא המשיך להיות ככה. אנחנו השתבח שמו לעד, אני חושב שלכל אחד פה ברור כשמש, שבשנה וחצי האחרונים, מאז השביעי לאוקטובר, עם ישראל זה לא אותו עם ישראל. עברנו שינוי משמעותי, בדיוק אשתי סיפרה לי אתמול, אחותה הייתה בארץ, הלכה לבקר משפחה, והיא אמרה, לא מזהה אותם בכלל. פתאום, בן אדם שלא היה לו שום קשר לכלום, שומר שבת, הולך לשיעורי תורה, אישה מכסה את השיער. היא אומרת, איך זה יכול להיות? בסך הכל 5 שנים אנחנו לא שם, כל המשפחה השתנתה, אבל זה עם ישראל. עם ישראל עכשיו עשה עבודה רצינית. מה שאנחנו רואים שקורה בעולם זה הקדוש ברוך הוא כבר מביא לנו את המושכות, אבל צריך להיות תפנית, ואנחנו... הייתם במדגה, בבית ספר שהמנהל עשה להניח תפילין, תראה את הדור הצעיר, 15 הם לא רוצים, כן, אנחנו, עם ישראל עוברים שינויים, זה בוודאי, עדיין יש בינינו, לא רוצה להיכנס לדברים קשים, אבל עדיין יש בינינו שמנסים לבלבל את המערכת, אבל עם ישראל הוא עם מאמין, מאמינים בני מאמינים, אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אוהבים את התורה, אוהבים את האמת. וזה בדם שלנו, ב-DNA שלנו, אתה רואה את זה. אני יכול לספר לכם, יש כל כך הרבה מקומות שאתה מגיע ואתה פתאום פוגש בן אדם, אתה יודע, אני מסתובב עם כיפה, אני ככה, יודעים שאני איזה רב או משהו, לא יודע, עורך דין, לא יודע, אתה יודע, אמריקאים, לא יודעים מה בדיוק, אבל, you're Jewish, אתה מתחיל לדבר איתך. יש לזה מושג גם הבנתי, קוראים לזה בייגלינג, ככה קוראים לזה, שאתה בא, הוא מתחיל לדבר איתך כאילו אתה יהודי, הוא מתחיל, אתם יודעים, לפעמים אני אומר לעצמי, אולי עדיף שאני אלך עם כובע, בגלל שכל רגע אתה הולך לבייגל סטור, זה עוצר אותך, אתה הולך לפה, זה, כולם רוצים לספר לך את הקשר שלהם עם היהדות. חשמה, סבתא שלי, וזה ככה, פתאום כל אחד, אתה אומר לעצמך, מה, אני צריך אולי להשתובב עם איזה... פתאום שומעים שאתה יהודי, you're Jewish, you're Israel, עוצרים אותך ברחוב, עוצרים אותך, זה פלא. אבל אני אומר לכם, זה מה שקורה, אנחנו עוברים שינוי, עוברים תפנית, וזה מה שצריך להיות. השפע צריך לרדת דרך עם ישראל, ואומר פה הרב, שזה היה הצער בימים האלו. לכן כתוב ויהי בימי, אומרת הגמרא, כל מקום שכתוב ויהי בימי, זה צער, זה סבל, זה עצבות. מה היה הצער? הצער שהשפע היה צריך לרדת דרך אחשוורוש. במקום שהשפע ירד דרך מרדכי ואסתר והצדיקים, ואנחנו בעזרת השם בתוך השיעור, אנחנו נעמיק בזה, נפתח את זה ונבין איפה היו הטעויות. ברגע שהאדם מתחיל לחשבן דברים כאילו שהוא יודע יותר טוב מהקדוש ברוך הוא, שם מתחילים כל הבעיות. ברגע שבן אדם מבין, הולך, איך אומרים, ראש בקיר עם הבורא עולם, מה קורה איתו? הקדוש ברוך הוא אומר, הלכת איתי ראש בקיר, תוכיח את עצמך פעם, פעמיים, 3, כבר לא יהיה קיר. הקיר כבר ייעלם. אבל ככה צריך לעבוד. וככה עם ישראל עשו לבסוף, ובסוף הכל יתהפך להם לטובה. אבל בתחילת הסיפור, הרבה אנשים לא שמים לב לזה. אתה יודע, מגילת אסתר, אתה שומע בתוך איזה חצי. אם אתה הולך לבית כנסת שקורה כמו שצריך, לפחות 40 דקות, נכון? יש מקומות שאתה הולך, אתה שומע את המגילה, אתה בכלל לא יודע למה באת לשם. אתה יודע, שמריצים לך את המגילה, אתה אומר, באתי כבר, אני רוצה לשמוע, אבל צריך לשמוע כמו שצריך, צריך לשמוע כל מילה. כל הנושא של מגילת אסתר זה לגלות את האסתר, לגלות את מה שמוסתר. זה כל הסיפור, לכן הקדוש ברוך הוא לא מוזכר פעם אחת בכל הסיפור. ובשביל לגלות מה שמוסתר, צריך מה? הלכה למעשה צריך לראות כל מילה ומילה. פספסת מילה, לא יצאת. למה? דווקא בדבר הזה. דווקא בגילת אסתר, ששם אתה צריך לגלות את האסתר, אסור לך לפספס מילה. בגלל שאם אין לך תמונה שלמה... מה? השנה נעשה יותר טוב. זה יותר טוב, כן. היה, כן.
אבל בעזרת השם, לא, ינון הכין את עצמו כמו שצריך, אז אנחנו נעשה בעזרת השם, אבל כן, גם שנה טובה שעברה עשו עבודה, גם עשו עבודה יפה, ברוך השם. אז עכשיו, מה שצריך להבין, זה שבמגילה אנחנו מגלים את האסתר, ולכן יש מלא הלכות. אם תשימו לב להלכות, ההלכה הראשונה, כמו שאמרנו, אתה לא יכול לפספס מילה. למה? בגלל שאם אתה מפספס מילה, מה קורה? חסר לך בתמונה. אתה מגיע למצב, אתה מגיע למקום, אתה חושב שאתה מבין משהו, פתאום מגלים לך עוד אינפורמציה, אתה אומר, לא קלטתי. כמה פעמים אנחנו נמצאים במצבים שאנחנו שופטים משהו, ואז מתגלה עוד אינפורמציה לפנינו, ואומרים, זה בכלל לא היה מה שהיה. לכן, בשביל לגלות את האסתר, אתה חייב להבין את הכל, לראות את כל התמונה. ולכן גם צריך לקרוא את זה גם בלילה וגם ביום. בגלל שכביכול בלילה שאתה קורא את המגילה, אתה מסתכל על הסיפור, אתה אומר, בלגן. אתה מסתכל על הפרטים, רק בסוף הסיפור אתה אומר, הכל לבסוף יתהפך לטובה. אבל כשאתה קורא את זה ביום מחדש, אתה כבר רואה מההתחלה את כל התחרישים ואתה מבין. תבינו, זה מה שהולך להיות בגאולה. בדיוק זה. שאנחנו הולכים לראות את כל הסרט של המציאות מהיום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שהוא ברא את אדם הראשון, עד היום, ונגיד, וואו, איזה דבר זה. הכל הולך לעבור תפנית מטורפת, ולזה אנחנו מחכים. אבל מה? אלו שזכו עכשיו בתקופה הזאת, דווקא שזה עדיין חושך, אף על פי שכבר יש אורות, לעשות את השינויים, יראו את זה. אלו שלא, אז זה כבר בעיה גדולה. איך אנחנו יודעים שזה בעיה? בואו נשים לב. מוצאי שבת האחרון, הרב יגאל כהן פתח בשיעור של הרב יצחק יוסף. הרב יצחק יוסף, שהוא ראשון לציון, הקודם, בן של מרן הרב עובדיה יוסף, גדול הדור. אז יש לו שיעור כל מוצאי שבת, וכל מוצאי שבת בוחר רב אחר שיבוא וידבר ויקדים. מוצאי שבת האחרון, הוא בחר את הרב יגאל כהן שיבוא וידבר. ממש רואים איזה ענווה, כדאי לראות איזה ענווה, איזה באמת מידות טובות, אמונה. והוא אמר להם, בקהל, הוא אמר להם, תשמעו, אני מדבר ממול אנשים חכמים וחדים, עושה לכם שיעור שזה יהיה יותר כמו חברותה. הוא שאל אותם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איך יכול להיות שבן אדם בא לשיעור תורה, שמע דברים, התחבר לדברים, אמר לרב אחר כך חזק וברוך, היה איזה משהו שממש דיבר אליי פה ושם. אתם יודעים, אתה בא לשיעור תורה, אתה שומע מלא דברים. כל אחד צריך לדעת איך לקחת את מה שהוא צריך לקחת. אז הוא אומר, אבל בסוף, איך יכול להיות ש99% מהחדר לא עושים עם זה שום דבר? זו השאלה שהוא שאל. הוא אמר, אם תגידו לי, ככה הוא אמר להם, אם תגידו לי, אתם תשנו את העולם. כשהרב יגאל כהן הוא דורש בכל המקומות. מה אתם אומרים? איך יכול להיות שאדם שומע, מתחבר, הכל, אבל בסוף נשאר איכשהו. לא עושה שינויים. אתה אומר, זה בחזרה לתירוץ שהוא לא עושה את כל תמונה. להשתנות. כן. אז אם אנחנו נסתכל, יש רש"י על הפסוק הראשון, ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש. אומר רש"י, למה צריך להגיד? אמרת לי, ויהי בימי אחשוורוש. מה זה? ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש. מה הפשט? אומר רש"י, אתה יודע מה זה בא להגיד? הוא ברשעותו, מתחילתו ועד סופו. אחשוורוש היה בן אדם, לא משנה מה קרה איתו בחיים, הוא נשאר אותו בן אדם, לא עשה שום שינויים בחייו. זאת אומרת שכל מה שהוא עשה זה הכל חיצוני ממנו. עכשיו, במדרש עצמו, איפה שזה מופיע, מביאים את עשיו, מביאים כל מיני דמויות, שגם הם היו ככה. היו רשעים, ראו מלא דברים בחייהם, ונשארו בדיוק כמו שהם. אתם מכירים אנשים כאלה, בטוח. אתה רואה בן אדם, לפעמים אתה מכיר בן אדם, מספר לך סיפורים, שמע, זה היה נס גלוי, ראיתי איך הקדוש ברוך הוא היה איתי. אתה אומר, נו, איפה שבת, איפה זה? שמע, קשה, זה, אתה יודע. אבל הוא אומר לך, ברור כשמש, אבל הוא לא מצליח להשתנות. רוב העולם ככה. רוב העולם ככה. אז המפרשים מסבירים שזה לא הגנאי הגדול. בסדר, אחשוורוש, הוא היה מלך על כל העולם, על כל הכיפה באותו זמן, מהודו ועד כוש, 127 מדינה, זה כוש, זה בערך אזור סודן. והודו עד כוש, זה היה בעצם כל העולם הנגלה באותה תקופה, 127 מדינה. אז הוא היה אדם עם כוח, אדם עם כסף, אדם מוצלח. בסדר, ודאי שהוא לא ישתנה. אתם יודעים, אדם כזה שיש לו כל כך הרבה כוח ועושה צעד קדימה, בעיני בורא עולם זה נחשב פי 1000. היותר שאתה מוצלח, ומשם אתה דווקא עושה דברים, אומר הקדוש ברוך הוא מחשיב לך את זה פי 1000. לא מהמקום הנמוך, מהמקום הגבוה. עכשיו, אחשוורוש, בסדר, לא השתנה. אומרים המפרשים, אבל זה לא הגנאי. אתם יודעים מה זה הגנאי? הגנאי זה שהוא ראה מה שראה ונשאר אותו בן אדם.
עכשיו בן אדם, כל הסיפור הזה, נכון שאנחנו קוראים אותו ב-40 דקות, אבל זה 11-12 שנה בערך כל הסיפור הזה. אתה קורא את הסיפור, וזה שינויים מקצה לקצה. ביום שההמן, הרשע, אנחנו כולנו, העם ישראל היה בטוח באותו זמן שזהו, נמחקנו, הלך, אבוד. הגמרא אומרת שברגע שהמן הרשע נתן לאחשוורוש את הטבעת, הפחד שהיה על עם ישראל זה היה יותר מ-48 נביאים. לעם ישראל בכל ההיסטוריה היה להם 48 נביאים ו7 נביאות. אומרת הגמרא, הנביא, מה המטרה שלו? להגיד לך מה יהיה. אם אתה לא עושה מה שצריך לעשות, אומרת הגמרא, זה כלום, זה צ'יפס. ביחס למה שאחשוורוש הוריד את הטבעת, שם הוא חותם, אמר להמן, קח את הטבעת. אומרת הגמרא שהם שקשקו. בן אדם כזה זה כמו להבדיל אלפי הבדלות, שהבן אדם הכי חזק בעולם נותן כוח לרשע הכי גדול בעולם לעשות מה שהוא רוצה. אז זה היה דבר הזוי, מפחיד. ואחר כך, שהכל התהפך, הם היו צריכים להרוג את כל היהודים, חס ושלום, בי"ג באדר. זה היום שאנחנו עושים את התענית. ומה קרה? שבאו לאחשוורוש ואמרו לו, שמע, אסתר זה אשתך, היא אמרה לו, כאילו, אני יהודייה, למה זה סתם מחפש אותנו? אז היא ניסתה לבטל. ומה אמר לאחשוורוש? אין לבטל. לבטל אי אפשר לבטל. הגזרה קיימת. בי"ג באדר, אם ירצו להרוג את היהודים, אני לא עושה כלום. אבל מה? אני מוכן לכתוב עוד איגרת של היהודים מותר להרוג את אלו ששונאים אותם. ואז זה יהיה כוחות. אנשים לא קולטים את זה. אנשים שקוראים את הסיפור תמיד חושבים שכאילו טוב, אחשוורוש היה איתנו וביטל את הגזרה. הוא לא ביטל את הגזרה, הגזרה עמדה במקומה. ביום י"ג באדר. זה היה היום שהיה להם רשות לעשות מה שהם רוצים ליהודים, והיהודים היה להם רשות לעשות מה שהם רוצים לשונאים שלהם, לעמלקים. אז מה אתם חושבים? כמה יהודים מתו באותו יום? 0. 50,000 אויבים. אז אתה רואה שבסוף היום, אתם רואים מה קרה פה? מלחמה שיהודי אחד לא מת, אבל בעיקרון ככה היה. בכל ההיסטוריה של עם ישראל, שעם ישראל נכנסו, אנחנו נדבר על זה, שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, לא איבדו, אף אחד לא מת. היו יוצאים עם ישראל הוא עם מעל הטבע, מעל המזל, בנים של הקדוש ברוך הוא. אין שום סיבה שיהודי יקבל נזק מאדם שלא יהודי, אלא אם כן הוא שם את עצמו כאדם שלא יהודי. הבנתם? אם היהודי מתנהג כמו יהודי, כמו שצריך, הרי ההבדל בין יהודי לאינו יהודי מאוד פשוט מבחינת התורה הקדושה. אנחנו בסך הכל, בסוף היום, זה בסך הכל, אמרנו לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים יותר עבודה. אנחנו רוצים להיות חלק מהקלאב שלך. כל מי שרוצה יכול להיכנס, להתגייר, אנחנו לא מחפשים אנשים שיבואו להתגייר. עם ישראל לא דופק בדלתות, אומר לאנשים להתגייר. מי שרוצה להתגייר יכול להתגייר, זה דורש עבודה. אבל בסך הכל, ההבדל בינינו לבין שאר העולם, שקיבלנו להיות העם נאמן לבורא יתברך. וכל עוד שאנחנו עושים את התפקיד שלנו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מעל הטבע. וזה כל התפקיד של עם ישראל. כל התפקיד עם ישראל זה להישאר נאמן לקדושה שלו, למה שאנחנו בתור עם. יכול להיות שיבוא גוי, מקסים, אדם נחמד, עושה טוב, עושה דברים טובים, הוא בסדר גמור. כן, הוא עושה כל מיני דברים שאתה אומר, אם הוא היה יהודי, הוא היה בבלגן. אבל תכלס הוא לא יהודי, הוא בסדר, הוא יכול לעשות מה שהוא עושה, הוא אדם טוב, עושה דברים טובים. ברגע שאתה יהודי, אתה מחויב. הרבה פעמים חושבים שבא גוי להתגייר, אז אומרים לו, תשמע, אולי עדיף תישאר איך שאתה. זה לא פשוט, אתה יודע, אתה יכול עכשיו ככה להיכנס לגן עדן, ואיך אומרים, יהיה לך חיים טובים, חסידי אומות העולם. אבל אם תתגייר, ופתאום לא תעשה מה שאתה צריך לעשות, אז אתה בא עם כתמים כבדים. אז כולם חושבים שעושים את זה בשביל הגוי, כביכול לשכנע אותו לא להתגייר. זה לא נכון. מה הסיבה שבאמת עושים את זה? הסיבה האמיתית, בגלל שרוצים בטובתו. אנחנו לא רוצים שבאמת יגיע לעולם הבא, ויגידו לו, שמע, אתה באת התגיירת, קיבלת על עצמך את כל זה, ואתה לא עומד, אתה לא עומדת. חבל, היית נשאר איך שאתה והיית במצב יותר טוב. זה דבר... הולכים לגיור את היהדות. מה? אם הוא לא עושה כלום שהוא קשור ליהדות, היהדות לא פשוט נלקחת ממנו בדרך? שאלה מאוד טובה. אני לא רוצה לענות על זה עכשיו בפרט בפורום כזה, אבל הדבר העיקרי שצריך לדעת זה שהכל הולך על מה אדם באמת התכוון בשעת הגיור.
זה דבר שמאוד קשה לדעת. זאת אומרת שאם בשעת הגיור אדם אמר, שמע, אני באמת רוצה להיות יהודי ולקבל לעצמי תורה ומצוות והכל, אני אעשה הכל וילך עם זה עד הסוף, ואחר כך הוא נפל קצת אחורה, האדם הזה יהודי לכל דבר. אבל אם האדם זייף וסתם שכנע בגלל החבר, בגלל החברה, ותכלס בראש שלו חשב, שנה, שנתיים אני אעשה את זה, ואחר כך מה שיבוא יבוא, יוצא שבעולם הבא יכול להיות שאדם מתחתן עם אישה, ומה בכלל האישה הזאת לא יהודייה, הוא חושב שהיא יהודייה בכלל. הם התחתנו, היא עברה גיור נקרא לזה, היא חשבה לעשות שנה, שנתיים, עשתה שנה, שנתיים של הדברים, אחר כך חזרה לכמו שהייתה לפני כן, הוא חזר לאיך שהיה לפני כן, והם, בעיקר לילדים יש להם שם משפחה כהן, אתה יודע, שזה הולך על פי אבא, לך כהן, והנכדים זה כהן, והילדים זה כהן, זה לא פשוט הדברים האלה. אבל בואו נחזור פה לדברים. אז אנחנו לא נהיה כמו אחשוורוש. אנחנו רואים דברים בשנים האחרונות, עכשיו בפרט. אחשוורוש, התביעה הגדולה הייתה עליו על זה ששמע, אתה ראית כל כך הרבה ניסים במו עיניך. אתה רואה שבורא עולם אוהב את העם הזה. אתה ראית איך את כל ההתהפכות, הוא ראה את כל התחנות. המדרש כותב שבלילה שהוא ביקש לשמוע על הזכויות, אתם מכירים, כתוב במגילה, שאחשוורוש, שהוא חשד שהמן רוצה להרוג אותו. ואז הוא אמר, שנייה, יש לי מודיעין, יש לי secret service, יגידו לי, איך יכול להיות ואז הוא אמר, אולי פעם אחד מישהו הציל לי את החיים, ולא החזרתי לו טובה, ואז הוא ביקש מה? להביא את ספר הזיכרונות, ובאמת היה אדם כזה, מרדכי הציל לו את החיים, והוא לא החזיר לו. אבל כתוב שהקריאו לאחשוורוש את הספר זיכרונות, אז מי שהקריא לו התחיל למחוק. הוא לא רצה לדבר, הוא לא רצה לקרוא, הוא דילג על הסיפור של מרדכי. עד שיצא כמו, אתם מכירים בסרטים, פתאום יצא, האותיות פרחו באוויר, והוא ראה את זה בבירור. עכשיו אתה רואה כזה דבר, אתה רואה את כל הסיפור, אתה רואה את כל הניסים, אתה רואה את הכל מאחורי הקלעים, אתה מבין שהקדוש ברוך הוא אוהב את העם הזה. אז למה לא תשתנה? וזה התביעה לבן אדם. זה מתחילתו ועד סופו, שהוא נשאר אותו בן אדם, באותו מהלך, אתה רואה דברים, אתה מפנים דברים, שהקדוש ברוך הוא פותח לך את העיניים, הוא מצפה ממך לעשות שינויים. אם יש לך דעת, יש לך הכל. אם הקדוש ברוך הוא פתח לך את העיניים להבין מי הוא ומה הוא ואיך הוא עובד בבריאה, ואדם נשאר איכשהו, פה מתחילים הבעיות. אבל ברגע שהאדם מבין שזה אחריות לקבל את האינפורמציה הזאת מבורא עולם, שאני מבין דברים שאחרים לא מבינים, והוא מצפה ממני להחזיר גם כן, אז אפשר להיכנס פנימה יותר ויותר עמוק. עכשיו, יש הרבה הרחבה על הנושא של המשתה. אנחנו יודעים, אז דיברנו על הפסוק הראשון, ויהי בימי אחשוורוש, על הצער שהשפע היה צריך לרדת דרכו, הוא אחשוורוש, שהוא לא השתנה אחרי כל מה שהוא ראה. עכשיו, מה הנושא הבא של הכתוב? אז מובא במפרשים שאחשוורוש הוא עשה משתה בשנה השלישית. למה בשנה השלישית? אחשוורוש לא בא ממשפחה של מלוכה. הוא התחתן עם אישה מיוחסת, ושתי הייתה הנכדה של נבוכדנצר, הבת של בלשאצר, ואז דרכה ועל ידי הכסף הוא הצליח להגיע לגדולה. אבל מה קורה שמלך קונה את המקום שלו? אנשים מזלזלים בו. זה סתם, זה לא באמת מלך, הוא עושה כאילו. לקח לו 3 שנים מלחמות, ניצחונות, עד שהוא בסוף כל סוף שם את הכיסא שלו. הוא רצה שיהיה לו כיסא כמו שלמה המלך. שלמה המלך היה לו אחד מהכיסאות הכי מיוחדות בעולם. כן, מה אתה בא מי? כל החיות. כן, עם כל החיות, עם האריות, זה. אז הכיסא של שלמה המלך הוא, זה גם, איך קוראים לכיסא? כיסא השנף, אז אני גם כן נגוע בכיסא הזה. אז הוא רצה שיהיה לו אותו כיסא, אבל אמרו לו, שמע, אתה יודע, לבנות כיסא כזה זה בלתי אפשרי. יש אנשים שיכולים לעשות לך כזה דבר, איפה הם גרים? בשושן הבירה. אז הוא אמר, אין בעיה, אני רוצה את הכיסא הזה, אני מעביר את כולם לשושן הבירה. אנשים לא קולטים, אבל הסיבה שהוא עבר לשושן הבירה, זה בגלל שהוא רצה את הכיסא הזה. הוא רצה כיסא, אמרו לו, דליברי אין כזה דבר. אתה רוצה, נבנה לך את זה פה, תבנה את הארמון סביב הכיסא. אבל אפשר להעביר, אחרי שבונים אותו, זה יהיה המקום שלו. אז הוא העביר את כל המלוכה שלו לשושן הבירה, ועשה מסיבה, לא מסיבה של 10 ימים, 187 יום.
187 יום, מטורף. אפשר להבין בכלל איזה מסיבה, אנשים היו גמורים. אתה מדמיין לעצמך מה קורה שם אחרי 187 יום, גם הוא, ביום האחרון. לא, אתם צריכים להסתכל, המפרשים מסבירים שאשתו, ושתי אמרה לו, אתה ליצן. ביום האחרון, הרי מתי הוא הרג את אשתו? באיזה יום? ביום 187, אשתו מה אמרה לו? הוא אמר לה, הוא התחיל לשבת עם החברים שלו, השתכר, אמר להם, אשתי אישה הכי יפה בעולם. הגמרא אומרת שאחד מהארבעה הנשים הכי יפות בהיסטוריה הייתה ושתי המלכה. ושתי המלכה הייתה אחד מהנשים. עכשיו הוא מספר, אתם יודעים איזה אישה יפה יש לי וזה וזה, הוא אומר, תוציאו אותה, שיראו אותה כולם. בא מלאך גבריאל, עשה לה, יש מחלוקת, עשה לה קרן על הראש, צרעת על הגוף, זנב. קיצור, הפכה להיות איזה דינזור ככה, יוצאת. עכשיו, אמרו לה תצאי, היא לא רצה לצאת. עכשיו, היה להם משחקי כוחות, היא ובעלה. כאילו היא הבינה, אתה בכלל כלום, אתה אפס. מי שאתה בגללי, אתה עכשיו מבזה אותי, והיא לא רוצה לצאת. עכשיו, מה היא אמרה לו? זרקה לו משפט. היא אמרה לו, תסתכל איזה שיקור אתה. אבא שלי, היא אומרת, היה שותה יין, היה מתנהג נורמלית. אתה שותה כמה כוסות יין ואתה מתנהג כמו איזה משוגע. הוא שמע את זה כבר, איך אומרים, זהו, כבר נכנס לסרטים. תדליק אותו כמה אנשים, המן אומרת הגמרא, לא היה מי שיודע לשון הרע יותר טוב מהמן. המן בא, ממש הצליח לבלבל אותו, ממוכן. אומרת הגמרא, ממוכן זו המן. אמר לו, תשמע, תדע לך, אשתך היא לא מורדת בך, היא מורדת בכל הגברים בעולם. זה לא סיפורים, הוא שיקור, מקבל, כן. כל הבחורות עכשיו בעולם הולכים למרוד בבעליהם, אתה חייב להרוג אותה. אז כן, קם למחרת בהנגאובר. הוא מסתכל איפה אשתי, אמרו לו, הרגנו אותה. אז הוא ניסה, זה סיפור מורכב, יש הרבה פרטים פה, אבל בעיקרון הוא ניסה בהתחלה להטיל את זה על היהודים. זאת אומרת, היהודים, הוא אמר, בואו אתם תגידו לי מה לעשות. ברוך השם, עם ישראל חכם. מה אומרת? שבאו ליהודים, אמרו לו, מה עושים? מה עושים בשתי? לא רוצה לבוא, היא מורדת במלכות, יש פה כולם באו, זה... כל המטרה של המשתה הזה, זה להראות לעולם שאחשוורוש הוא מישהו. ואז ביום האחרון, בגרנד פינאלי, שכולם באים ורוצה להראות את כולם את המלכה, היא אומרת לו כאילו, לך לעזאזל. כן. אז מה עושים? אז היהודים מה אמרו? אמרו, אם נגיד לו, חכמים, אם נגיד לו להרוג אותה, מחר הוא יקום עם ההנגאובר שלו, יהרוג אותנו. אם נגיד לו לא להרוג אותנו, הוא יגיד שאנחנו רוצים שמה? שהוא יתבזה. אז אמרו לו, המציאו לו תירוצים, אמרו לו, לך, הם יותר חכמים מאיתנו, לך תדבר איתם, אנחנו בגלות, אנחנו לא דנים דיני נפשות, ככה אומרת הגמרא. יצאו מכל הסיפור הזה, אבל המן, תראו איזה דבר זה, איך הכל מתהפך. בשביל להוציא את הגזרה, הרי הוא רצה שוושתי תמות, בגלל שהוא ידע שברגע אתם יודעים, יש את המלך, יש לו את אשתו, את המלכה, ויש לו את יד ימינו. אז כאילו, מי יותר כוח? אז הוא רוצה שתוציאו את האישה הזאת, היא כבר כל הזמן עם האף שלה למעלה, אני אבחר לו את המלכה הבאה. ככה המן רצה. מה שהוא לא ידע, שהוא הכין לעצמו את הקבר. למה הוא הכין את עצמו לקבר? בגלל שהמן היה צריך להוציא גזרה. הרי בזמנם אתה לא יכול להרוג מישהו עד שאתה לא שם סנהדרין, לא סנהדרין, אבל בית דין, ברורים, מה עושים איתו? הוא אמר, אם הוא כבר היין, יפיג היין, הוא לא יהרוג אותה. אז הוא הוציא גזרה חדשה שאפשר להרוג on the spot. למלך יש לו כוח, דיקטטורה, שהוא רוצה להרוג, הוא הורג על המקום. מתי הוא הוציא את זה? באותו יום. מתי זה נהפך עליו? לא, אחרי כל הסיפור של אסתר המלכה וזה, שגם הוא, שאחשוורוש, גם אנחנו נקפוץ לסוף הסיפור, ביום שאחשוורוש החליט להרוג את המן, מה היה שם? הוא היה כבר אוכל סרטים עם עצמו, הוא בטוח שהמן רוצה להרוג אותו. הוא אומר, המן הזה רוצה להרוג אותי, הוא עושה כל מיני מהלכים, כל מיני דברים, הוא כבר חשד בו, הוא קם בלילה, לא ישן בלילה, פתאום הוא קם בלילה, מה הוא רואה? המן הולך לו, באמצע הלילה, מי בחצר באמצע הלילה? מסתובב לו, זה, הוא אומר, מה הוא עושה פה עכשיו 2 לפנות בוקר? מחפש אותי, הוא בכלל בא לחפש עצים, לתלות את מרדכי. אבל הוא לא ידע את זה, הוא מסתכל. למחרת הוא עושה משתה, אשתו מזמינה רק אותו ואת המן. אז היא מרגישה שגם אולי היא בסיפור. ואז הוא רואה את המן על אשתו. כאילו המלאך דחף אותו, עליה. אז הוא כבר, איך אומרים, מהכוח וכעס, אמר, תהרגו אותו, אז לא רוצה לשמוע כלום, תהרגו אותו, את הבנים שלו, את המשפחה שלו. עכשיו אומרים לו, מלך, תירגע, יש חוק.
אתה לא יכול להרוג עד שלא בודקים מה זה הסיפור. הוא אומר, לא, לא. הוא הפך את החוק. אין את החוק הזה יותר, אני מלך. איך הכל יתהפך עליו? תראו שכל הסיפור, כל הפרטים, הכל בסוף יתהפך לטובה. אבל אחד מהדברים שאנחנו צריכים להעמיק בו היום בשיעור, מקווה שנספיק לדבר על זה, הגמרא אומרת במסכת מגילה, שואלת, למה אנחנו לא אומרים הלל בפורים? הרי כמעט כל חג בשנה, מה זה כמעט כל חג בשנה, אנחנו אומרים הלל. אתם יודעים מה זה הלל? מכירים את ההלל, תפילת ההלל? תפילה מיוחדת שאומרים אותו, כן, בכל ראש חודש, יום שישי בבוקר נגיד את זה, יום שבת אומרים הלל, פסח אומרים הלל, סוכות אומרים הלל, חנוכה אומרים הלל. למה בפורים לא אומרים הלל? הימים היחידים בשנה שלא אומרים זה ראש השנה ויום כיפור בגלל שזה ימי דין. אבל למה בפורים לא להגיד הלל? שיש לו תירוץ, למה בפורים לא אומרים הלל? זה חג, למה לא? משהו, כיוון, חיזוק. אז הגמרא... הגמרא שואלת את השאלה הזאת, והגמרא מביאה כמה תירוצים. אנחנו רק ניגע בשתיים מתוכם. הגמרא אומרת בתירוץ ראשון, רב נחמן אומר, קריאתה זה הללה. ההלל זה הקריאה. זאת אומרת, מה המטרה של ההלל? ההלל את השם יתברך. כשאתה בא ואתה שומע את המגילה ואתה מסתכל, אתה עושה את אותו אפקט. יש לזה אותו אפקט. אבל יש עוד תירוץ, בזה אנחנו הולכים להתמקד. הגמרא אומרת שהפסוק הראשון בהלל זה הללויה, הללו עבדי השם. אומרת הגמרא, זה אמרנו שיצאנו ממצרים. בגלל שבמצרים היינו עבדים לפרעה, יצאנו מעבדות של פרעה ונכנסנו להיות מה? עבדי השם. אבל אומרת הגמרא, אצל אחשוורוש אנחנו עדיין העבדים שלו. לכן אי אפשר להגיד הללו עבדי השם, לכן לא נגיד הלל. ככה אומרת הגמרא. רם, אתה אוחז בשאלה? תבין, אז הגמרא אומרת, למה לא ממלל? אומרת הגמרא, למה לא ממלל? בגלל שאנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש. לא השתחררנו ממנו. אני שואל, מה? אתה כבר מתחיל לתרץ. אני שואל, מה הכוונה? איך אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש? אם מישהו, אני אהבתי את התירוץ שלך. מישהו יכול להביא פה תירוץ, למה? איך הגמרא אמרת את זה? אין, אנחנו עבדים של אחשוורוש. מי זה אחשוורוש? הוא בכלל מת לפני 2,500 שנה. ולא רק שהוא מת לפני 2,500 שנה, אלא מה? אלא גם כן אף פעם לא היינו עבדים שלו. לא היינו, זה לא היה כמו במצרים. אז מה זה אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש? אפשר לנסות? תנסה בכבוד. אמרת שהוא היה הכל חומרני, שום דבר לא פנימי. אז שאנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש, אנחנו עדיין עבדים של החומרני. איזה עידן חזק. עידן, בוא תחליף איתי, בוא. יפה מאוד, יפה. תירוץ שמאוד יפה. אז אני חושב שזה הכיוון, אבל בוא נבנה את זה קצת יותר, שוב, הדבר הראשון שצריך להבין, זה שהגזרה הזאת היא הייתה מכה שאין כדוגמתה. אני רק רוצה לרגע נדמיין לעצמנו, חס ושלום, שלא יהיה כזה דבר, אבל נדמיין שטראמפ מחליט, אני כבר עסוק מדי עם הדברים שלי, אמרתי לכם כמה פעמים, תרסקו, תטפלו, לא עשיתם. עכשיו אנחנו מתעסקים באמריקה, ישראל תתמודד לבד, חס ושלום. ואז באים כל עולם הערב, מנצלים את ההזדמנות, ועושים הסכמי שלום ביניהם, שלמדינות ערב יהיה את מדינת פלסטין, אוקיי? אנחנו הולכים לישון בלילה, אם אתה שומע על כזה דבר, שטורקיה ומצרים ואיראן וערב הסעודי וכולם, כולם אומרים, אנחנו ערבים סוף כל סוף, מה אנחנו צריכים את המדינה הזאת באמצע? הם עושים יותר מדי בלגן, טראמפ עזב אותם, בואו ננצל את ההזדמנות. מישהו פה הולך לישון בלילה? אף אחד פה הולך לישון בלילה. האנשים, אין לנו הבנה, אבל תבינו שגם אם היה מקרה כזה, זה כלום ביחס למה שהיה באותו זמן. בגלל שזה לא ארץ ישראל, יש את הצבא, ארץ ישראל יש את המדינה שלה, ויש עוד מדינות. אחשוורוש מלך על הכל. והמן היה עמלקי. מה זה עמלקי? עמלק זה גזע ששונא את היהודים. זה הנאצים ימח שמם, זה כל מי שיש לו שנאה מטורפת ואכזריות כלפי היהודים, זה עמלק. וזה היה המן. והיה לו מטרה ברורה ביותר, להשמיד, להרוג, לאבד, כולם. ילדים, נשים, כולם. זה
אנחנו לא מדמים דבר כזה. זה השואה ושביעי באוקטובר וכל זה על סטרואידים. 2 מיליארד כאלה. 2 מיליארד כאלה. כן, אבל לא כל העולם. כל העולם היה בשליטה שלו. עכשיו, שואלת הגמרא, איך הקדוש ברוך הוא, מה עשינו? מה עשינו שקרה לנו כזה דבר? כאילו, איך הקדוש ברוך הוא נתן לזה לקרות? שאנחנו צריכים לקבל פתקים לבית, שבי"ג באדר הולכים להיכנס לבתים ולעשות דברים שהשם ירחם. למה? איך קרה כזה דבר? שואלת הגמרא. אז זהו, יפה מאוד. אז הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי, אתם מכירים את רבי שמעון בר יוחאי, נכון? אומרת הגמרא שרבי שמעון בר יוחאי, התלמידים שלו שאלו אותו את השאלה הזאת. אמרו לו, רבנו, אתה רואה הכל, יודע הכל, כתב את הזוהר הקדוש. תגיד לנו, מה הסיבה לכך? מה הוא אמר להם? תגידו אתם. אתם שואלים את הרב, מה הרב תגידו אתם? מה אתם חושבים? אז הם אמרו, מה שדניאל אמר. דניאל, מה אמרת? אמרו, השתתפו בסעודה, שעוד רגע נסביר למה הם חשבו שזה בעיה כל כך גדולה. השתתפו, אחשוורוש עשה סעודה, בסדר, נו ביג דיל, השתתפו בסעודה. אמר להם רבי שמעון, אין בעיה, השתתפו בסעודה, הכל טוב ויפה. אבל מי השתתף בסעודה? הרי 180 יום זה היה מסיבה אקסקלוסיבית רק לאנשים החשובים של כל המדינות. היהודים לא היו שם. היהודים השתתפו רק בסעודה של השבוע הסופית, שזה היה רק היהודים שושן הבירה. אז אם כן, אמר רבי שמעון לתלמידים שלו, לפי דבריכם, שהיהודים בשושן הבירה יאבדו, לא כל היהודים בעולם. אז אמרו לו, טוב, הרב, תפסיק לשחק איתנו, אז מה התשובה? מה התשובה האמיתית? אז אומרת הגמרא, אמר להם שהשתחוו לצלם. השתחוו לצלם. זאת אומרת שהיה דמות צלם ענקית, והם השתחוו לצלם לפני 130 שנה. כן? וצריך להבין את זה. למה שהם יענשו, יקבלו עונש על משהו שעשו לפני 130 שנה? אז עכשיו אנחנו הולכים לפתוח נושא מאוד עמוק. נבוכדנצר, הוא היה מלך מאוד מאוד גדול, הוא היה כאילו הראש של כל המלכים האלו, ויום מן הימים הוא קם. היה לכם פעם איזה חלום שאתה קם ואתה אומר, וואו, כאילו זה חייב פתרון, החלום הזה, מתקשר לכולם, אתה מתקשר לסבתא של זאת, מישהו שיפתור לך את החלום. אז הוא קם, החליט שמישהו צריך לפתור את החלום הזה. ואז הוא מתחיל להביא את כל היועצים, את כל האנשים החשובים שלו, והוא רואה שאף אחד לא יודע כלום. נבוכדנצר, דיברנו על אחשוורוש, נבוכדנצר היה המלך... זה שהחריב את בית המקדש? כן, החריב את בית ראשון, הוא היה המלך הכי משוגע בהיסטוריה. אם הייתם מעצבן אותו, בוא, פשוט... אז הוא אמר, נמאס לי מכולכם, אני הורג את כל השרים שלי. נבוכדנצר החליט שהוא הורג את כולם. הוא אמר, אני לא צריך לא יועצים, לא שרים, לא כלום, היה לו אסטרטגיה. תראו איזה יופי של דבר זה. יש שתשמע איזה אסטרטגיה הייתה לו. נבוכדנצר, הוא אמר, אני רוצה שבממלכה שלי יהיו האנשים הכי מוצלחים. הוא הלך לכל מדינה ומדינה, לקח ילדים קטנים, בגיל 9, 10, 11, חיפש איפה ה-IQ הכי גבוה. תביאו את הילדים, עשה להם מבחן בוגרות, ראה, ככה כל אחד, מי שהכי טוב, אני מכניס איתי. אז הוא לקח יהודים, לקח סינים, לקח את כולם. הסינים היו טובים במתמטיקה, הביא קבוצה רצינית של סינים, כולם נכנסו איתו, אוקיי? האמת שאני לא יודע אם היו סינים באותו זמן. אבל בקיצור הגיעו חבורה של ילדים. וגדלו, מהודו ועד כוש. מהודו ועד כוש. ההודים קדמו, כן, ההודים... אתה לא יודע שהקול שלהם? עכשיו בא נבוכדנצר, לוקח את כולם, לוקח את כל הילדים האלו, והאחד שמצא הכי הרבה חן מעיניו זה ילד אחד בשם דניאל. דניאל הוא היה ילד עם חן שהקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, גם שהחליפו אותה, שהרגו את כל נבוכדנצר והממלכה שלו, כל מלך חדש לקח אותו אליו. זאת אומרת, הוא המשיך, הוא אמר, זהו, הילד הזה, אנחנו רוצים אותו, הבן אדם הזה רוצים אותו. עד שהוא הגיע, היה בסוף, אחרי 70 שנה, הגיע מבבל לפרס ומדי, הגיע עד לאחשוורוש. הוא היה אחד מהיועצים של אחשוורוש. מדי, לפרס, אהבו אותו, ראו שהוא חכם. אז בקיצור, נבוכדנצר אומר, שמע, אני הורג את כולם. נמאס לי מכולכם,
כל היועצים, סתם בזבזתי זמן עליכם, יש לי חלום, אף אחד פה לא פותר לי את החלום. עד שדניאל בא אליו ואמר, שמע, אדוני, אני יכול לעזור לך, אבל התנאי שאני אומר לך את האמת לפנים. אני אפתור לך את החלום, אבל אני מפותר לך אותו, ואם זה מעצבן אותך, אתה לא הורג אותי. בסדר? לוחצים יד? מקובל. מה היה החלום שלו? הוא ראה איזה דמות ענקית, סטאצ'ו, איך אומרים סטאצ'ו? פסל ענק, ראש מזהב, גוף מכסף, שוקיים, יחיים מנחושת, ואחר כך הרגליים הם היו מתערובת. תערובת של חרס ועוד סוגי מתכות. שזה בעצם מה? 4 גלויות. אמר לו, דניאל, אתה הראש. לא היה ולא יהיה מלך גדול ממך בכל ההיסטוריה. אתה נבוכדנצר, אתה הזהב, אתה הראש. אבל יבוא יום שיחליפו אותך, ויבואו פרס ומדי, שזה בעצם הגוף, מכסף. אחר כך, הירחיים זה כבר מי? זה כבר היוונים. היוונים יבואו אלכסנדר מוקדון, נחושת, גם טוב. אחר כך יבואו העולם הנוצרי, העולם המוסלמי, בסדר, תערובת של דברים, בסדר, אבל ישרדו. ואחר כך בא אבן בחלום, ככה כתוב בספר דניאל, פרק ב', באה אבן ענקית ושברה את הכל ומילאה את כל העולם. הוא אומר, זה ישראל. בסוף, אחרי כל התחנות האלו, ישראל הולכים לפוצץ את כל העולם ולהתפזר ולהיות השליטים. אז הוא התרשם ממנו, הוא אומר, זה הפתרון. בסדר. עכשיו הוא ניסה למצוא אסטרטגיה לעצמו. אז הם באותו זמן היו מאמינים בעבודה זרה, בכישופים, בכל מיני דברים. הוא אמר, יש לי רעיון. אני אלך לעמק בקעת דורה. מה היה שם? אתם מכירים את הסיפור של מגדל בבל? פעם אחת בהיסטוריה, הבני אנוש ניסו למרוד בקדוש ברוך הוא. בנו מגדל, ניסו להילחם בבורא עולם, דברים מאוד עמוקים, ובכלל אי אפשר להבין מה זה אומר, איך אתה רוצה לעשות מגדל להילחם בקדוש ברוך הוא, אבל זה היה בעמק דורה, ככה כתוב. משם בא השפות, לא? כן, משם בלבלו את השפות, משם גם באו הקופים. כן. אז ככה אומרת הגמרא. אז עכשיו הוא אמר, אני אלך למקום הזה, ואני אעשה שם צלם ענק, ממה? מזהב. הוא זהב. ואני אביא את כולם שישתחוו אליי, והיהודים האלה הם ניסיון מאוד גדול. שהוא רצה שהדבר הזה יהיה סמל שהמלכות שלו תהיה לעד. אני הזהב, אני הראש, אני הגוף, אני הכל מזהב, צלם ענק 30 מטר גובה, והיהודים לא ידעו להשתחוות או לא להשתחוו, השתחוו בסוף. אמר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אני אתן לכם 120 שנה לעשות תשובה. עכשיו, מי שרואה בתוך הגמרות בפנים, רואה משהו מאוד מאוד מעניין. כל המנהיגים של העולם באותה תקופה, כל המלאכים, הם מאוד האמינו בתנ"ך. גם היום בדרך אגב, מנהיגים מוצלחים מתייחסים בכובד ראש לתנ"ך. אנשים חכמים בעולם מתייחסים בכובד, אבל אז זה היה הרבה יותר מהיום. והם, כן, גם הם מתחילים את כל הפגישות שלהם. הוא עשה פגישה היום, הוא התחיל עם תפילה. אני שואל אותך, זה כאילו, זה דברים מאוד, כן. זה יותר טוב מאשר לא. כן, כן. יש דברים שצריך לדבר עליהם, אבל הכיוון הוא כן, שאתה רואה שיש איזה... אבל הוא משוגע שלנו עכשיו. ברוך השם, השם איתנו, וזה אנחנו קצת ניגע בזה, אבל אני רוצה, יש לנו כמה דקות, אני רוצה להספיק את הנושא. אז בקיצור, אז לכאורה, כולם ידעו שעם ישראל יצאו לגלות 70 שנה. הרחיבו את בית ראשון, נבוכדנצר הרחיב אותם, והם גם ידעו, היה להם קבלה, שאחרי 70 שנה היהודים חוזרים לארץ שלהם, ואז זה יהיה הסוף של פרס ומדי. אז אחשוורוש, בשנה השלישית שהוא עשה את המשתה הזה, כתוב שאחד מהסיבות שהוא עשה את זה, זה אחד מהסיבות שהוא עשה את זה, פשוט הוא לא רצה להפריע, אז הוא אמר, כן. אבל אני אומר, אז אחד מהסיבות שהוא עשה את המשתה הזה, זה בגלל שהוא רצה לחגוג את זה שהיהודים, הם לא חוזרים למדינה שלהם. הוא עשה חשבון, הוא אמר, הגענו ל70 שנה, הם לא חוזרים. אם לא חוזרים, מה זה אומר? זה אומר שכנראה שזה יתבטל, ואני הולך להמשיך להיות מלך. זאת אומרת שהמסיבה הזאת שהוא עשה, אחד מהמטרות שלו זה להראות שאין יותר עם ישראל חוזרים למדינתם, אנחנו הולכים להחטיא אותם, הולכים להפוך אותם להיות כמונו,
ותראו, הגיע 70 שנה, בספרים שלהם כתוב שהם צריכים לחזור, הוא עשה טעות בחשבון, והם לא חוזרים. מה הוא עשה? מיד לקח את כל הכלים של הבית המקדש, המסיבה של אחשוורוש, זה המסיבה מטורפת, כל המיטות שם מזהב, כל הכלים, ובאיזה בגדים הוא יצא אחשוורוש? של הכהן הגדול. אחשוורוש, המסיבה שלו, שם את הבגדים, את 8 הבגדים של הכהן גדול. הסתובב כאילו שהוא הכהן הגדול החדש. הוא רצה להראות לעולם, ומפה, היהודים גם פה. היהודים גם פה. גם הם באים למשתה שלי, גם הם מכבדים את זה, גם הם יודעים שהם לא חוזרים. גם הם יודעים שאני הולך להמשיך. זאת אומרת שאם נשים לב, נבוכדנצר עם הצלם ואחשוורוש עם המסיבה, הם עשו דבר מאוד דומה. הם רצו להראות שהמלכות שייכת אליהם לנצח. וזה שהיהודים השתתפו בדבר הזה, זה היה המכה הגדולה. בחזרה עליך עבדים, אני חושב, למה שהתחלת להגיד על טראמפ, על אמריקה, על הדברים, שצריך לדעת שכמה שאנחנו יודעים, הרי אין ספק בעולם שהקדוש ברוך הוא ראה מה שאנחנו עושים וממשיכים לעשות, שהוא פתח לנו הרבה דברים. אבל אסור לנו לרגע לחשוב שזה דווקא זה הישועה שלנו. עם ישראל לא צריכים אף אחד. עם ישראל לא צריכים אף אחד. לא משנה, אפילו אם כל העולם יהיה נגדנו, אם הקדוש ברוך הוא איתנו, אין כלום. כולם נמחקים ברגע. העניין הוא שאנחנו עדיין לא הגענו לדרגה הזאת. הגענו לדרגה גבוהה, חד משמעית. רואים מה שקורה. הקדוש ברוך הוא חותם עלינו בצורה רצינית מאוד. אבל יש לנו עוד קצת ללכת, עוד קצת להתקדם. משתבח שמו, אני מסתכל סביב בחדר. אני גם רואה אנשים פה שהרבה קיבלו קבלות טובות. יש פה כמה אנשים שאני מכיר שהכרתי אותם, לא היו שומרים שבת, לא היו בהם שיעורים בקביעות. היום משתבח שמו לעד, עשו את זה. קפצו קדימה, וזה לא רק פה בחדר. זה בכל העולם. יהודים מתחזקים ומתקרבים. האנרגיה שאנחנו מייצרים זה שומר עלינו, זה שומר על עם ישראל וזה מקרב אותנו לגאולה, זה קורה ממול עינינו, זה ממש קורה עכשיו. במקום הממשלה שעשתה לנו 1,001,000 ג'נדרים, ו1,001,000 זה ו1,001,000 זה, יש לנו ממשלה... אז אני אומר, הקדוש ברוך הוא מראה לנו, חד משמעית, חד משמעית, חד משמעית, ואני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב שככה הקדוש ברוך הוא מראה לנו שהוא איתנו, שהוא אוהב אותנו, שעשינו טוב, אבל יש עוד מה להתקדם. יש עוד מה להתקדם, ושנתקדם לשם, נבין מה זה עם ישראל. נבין מה זה הכוח, אין אומה שתוכל לעמוד כנגדנו. אבל אני רוצה לסגור בנושא האחרון שעידן דיבר עליו, אז בואו נסביר את הדברים. אז היה גזירה קשה, ומה הבעיה, מה התחלנו לשאול? למה אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש? אז אם אנחנו מבינים את הדמות של הבן אדם הזה, הגמרא אומרת שהוא היה לוקח כל כך הרבה מיסים, והוא כל כך הרבה, היה אדם, אנשים שאתה יודע, אתה מגיע לפעמים לבתים, אומר לך הבן אדם, אתה רואה את זה, זה זהב מפה, זה מאיטליה, זה מפה, הוא כל כך בגשמיות, כל כך בולע את העולם. אומרת הגמרא שאחשוורוש הוא מסובל כדוב, שהוא רוצה לבלוע את העולם, אוכל כמו דוב, שותה כמו דוב, ישן כמו דוב, כל כולו הוא רוצה לבלוע את העולם, אומרת הגמרא. מה הכוונה? הכוונה שבדיוק זה. מסיבה של 187 יום בלתי נתפס. יש כזה דבר היום? יש? אין כזה דבר. זה כאילו, כמו שאמרנו, אם עכשיו יש מסיבה של 10 ימים, או זה כבר, מסיבה 10 ימים, 187 יום, הכל בלגן, והוא מתחתן עם האנשים הכי יפות, מביא, אחרי שהרגו לו את אשתו, הוא מביא את כל האנשים הכי יפות מכל העולם, ומחליף אותה. השם ירחם, והוא לוקח מיסים, ומשקיע, רוצה את הכיסא, כל כולו שקוע בעולם החומרי. וזה הפשט, אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש. דייקת בדברים. אנחנו, כל עוד שאנחנו מבינים שזו השקפה של שטות, אין לה שום שורש לחיות בצורה כזאת. אז אנחנו עדיין עבדים לאחשוורוש. אם אנחנו חושבים שלבלוע את העולם, לרדוף את הגשמיות, זה התפקיד שלנו בעולם, אפילו שאנחנו לא אומרים את זה בפה מלא, אז אנחנו עדיין עבדים של אחשוורוש. אבל אתם יודעים מה השאלה הגדולה שצריך לשאול? אם כן, מה היינו צריכים לעשות בפורים? לברוח מהגשמיות. אני חושב שהחג הכי גשמי של השנה, אם כבר, זה פורים. שותים וסעודה. אז איך יכול להיות? איך יכול להיות שאם אנחנו הסברנו עכשיו, שכל המטרה של החג הזה והיום הזה, זה הוכיח שהמלכות לקדוש ברוך הוא, לקדושה ולא לטומאה ולא לדברים האלו, ועם כל זאת מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שביום הזה אנחנו דווקא חוגגים מה? את השתייה ואת הסעודה ואת ברוך השם, אנחנו עושים כל שנה פה מסיבה כיד המלך, השתבח שמו לעד. וככה צריך להיות. כי בורא העולם אמר
מה אתה אומר? אפשר להתפלל שני הדברים. צריך לבקש, נכון, מהקדוש ברוך הוא הרבה דברים. מה שאתה רוצה ביום הזה, גם בבוקר מוקדם. כולכם מכוונים לאותו נקודה, כן? שזה טעות מאוד גדולה לחשוב שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאתה נהנה מהעולם הזה. הוא לא רוצה שתרדוף את הענות. אתה בבן אדם, הקדוש ברוך הוא ברא אותך שאתה נהנה. יש לך סנסורים. יש לך ראייה, אתה נהנה מהראייה. יש לך ידיים, אתה נוגע, אתה מגיש. יש לך בליעה, יש לך... לכל בן אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לו הנאות 24/7. אתה קם, יש לך את הפוך שלך, את הכרית שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהנה מהעולם. הוא הכניס לך אין ספור הנאות לבריאה. אבל בדיוק, יש הנאה ויש תאווה. תאווה זה אומר שזה המטרה. הפוך, ידעו לכם, אני רוצה לספר לכם סוד גדול. כאדם שלא נולד דתי, ואני חושב שעם הזמן אני לומד הרבה דברים שלא ידעתי בעבר. אחד מהדברים שאני חושב שרק אחרי קרוב ל-15 שנה במערכת, אני עכשיו מבין, זה שברגע שאתה נכנס ממש בפנים, חלק בלתי נפרד מהעבודה שלך, זה למצוא מה אתה צריך בשביל לתפקד נכון. אתה מבין? אם עכשיו אתה מגיע למסקנה שאתה חייב, לא יודע, איזה כל יום לעשות ריצה, כל יום להתבודד, כל יום פעם בשבוע ללכת לשבת עם חברים, לעשות איזה ערב, זה הופך להיות חובה בחיים שלך. בגלל שאצל הקדוש ברוך הוא אין הפרדה. זה הטעות הגדולה. פורים זה בא לעשות לנו סדר. פורים זה חג של שמחה. זה חג של שמחה עם גשמיות ועם רוחניות, רק אתה מבין איפה הוא עומד. זאת אומרת, זה הכל, זה לא רק בלנס, זה יותר מזה. זה איפה להכניס את כל דבר. בגלל ששוב פעם, כל מי שמתעסק בדברים מורכבים יודע שברגע שאתה מסבך את הסדר, כלום לא עומד. עכשיו תבנה את הבניין הכי מוצלח, הכי טוב, אבל אם עשית את הקומות לא כמו שצריך, זה יותר מדי רחב, זה יותר מדי קטן, כל מיני טעויות, הכל נופל. פורים זה בא לעשות לנו סדר. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהנה, הוא ברא את העולם הזה שתהנה. אם אתה לא תהנה מהעולם הזה, אתה הולך לתת דין וחשבון, אומר הירושלמי. צריך ליהנות מהעולם הזה. אבל מה? בדרך שאתה מבין איפה היא נכנסת למערכת. אז סיכום הדברים, אנחנו בעזרת השם מחר בערב נכנסים לחודש אדר, מי שנכנס אדר מבין בשמחה, חובה על כל אחד לחזק לעצמו בעבודת השמחה. שמחה במקום הנכון, כמו שדייקנו והסברנו כעת בשיעור, ליהנות בעולם הזה בצורה המדויקת שבאמת תוסיף לך בחיים. באמת תוסיף לך אמונה וקדושה ושמחה וקשר עם הבורא, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו.